בימים האחרונים אנחנו ראינו שוב את ההבדל התהומי בין האכזריות של אויבינו לבין האנושיות של עמנו. אויבינו רוצחים ילדים קטנים בירושלים וצוהלים על רציחתם. כוחותינו מצילים ילדים קטנים בטורקיה ומברכים על הצלתם. בשם ממשלת ישראל אני שולח תנחומים מעומק הלב למשפחות הנרצחים בפיגוע הקשה בירושלים ביום שישי האחרון. יעקב ישראל פלי, זיכרונו לברכה, בן השש, אחיו אשר, זיכרונו לברכה, בן השמונה, אלתר שלמה לדרמן ז"ל, בן 20, שהתחתן רק לפני 4 חודשים. כולנו מתפללים לשלום הפצועים, ביניהם אביהם של יעקב ואשר, זיכרונם לברכה, שמאושפז בבית החולים. אני משבח את פעולת השוטרים שחיסלו את המחבל בזירה, ובכך מנעו פיגוע קשה יותר. הלילה עטמנו את בית המחבל וביצענו מעצרים נגד משפחתו וסביבתו הקרובה. השבוע נעביר בכנסת את הצעתו של חבר הכנסת אופיר כץ לשלילת אזרחות מחבלים ולגירושם. התשובה ההולמת לטרור, אני אומר זאת שוב, כי זו המדיניות שלנו, התשובה ההולמת לטרור היא להלום בו בעוצמה ולהעמיק עוד יותר את שורשנו בארצנו. בהתאם לכך, הקבינט התכנס היום כדי להיערך לפעולה רחבה אף יותר נגד מבצע הטרור ותומכיו במזרח ירושלים וביהודה ושומרון, תוך הימנעות ככל האפשר לפגיעה בבלתי מעורבים. כמו כן, הממשלה תסמיך היום את הקבינט לחזק את ההתיישבות בארצנו, שאותה המחבלים מנסים לעקור. אני מבקש לחזק את ידי חברות וחברי משלחת החילוץ הישראלית בטורקיה. הם עושים עבודת קודש. הם הצילו חיים רבים, והם מראים לעולם כולו את הפנים האמיתיות של מדינת ישראל. אני מבקש לבקר כאן הבוקר בחריפות את הקריאות להפרת חוק, למרי אזרחי, לפגיעה מכוונת במשק, ואפילו לשימוש בנשק מצד מי שמתנגדים למדיניות הממשלה. הממשלה קיבלה את אמון העם בבחירות דמוקרטיות. היא קיבלה מנדט ברור מאזרחי ישראל. ואיש כאן אינו יכול לערער זאת. איש אינו מערער גם על הזכות להפגין, אבל אי אפשר ואסור לקרוא לאלימות, לפעול באלימות, לקרוא למרי אזרחי, לכפות שביתה על רבים שאינם רוצים זאת. עם כל הביקורת העצומה שהייתה לנו בזמן ההתנתקות, נגד ממשלה שעקרה אלפי יהודים מבתיהם ואפילו מקבריהם, הימין לא נהג כך. לא השבתנו את המדינה, לא קראנו למרי אזרחי, גינינו בתוקף קריאות להשתמטות משירות צבאי וכל קריאה לשימוש בנשק. הדמוקרטיה היא שלטון הרוב ולא שלטון הרובה. אני קורא לאופוזיציה לדאוג באחריות. אפשר להתווכח, אפשר להידבר, אפשר וצריך להציע חלופות, אבל אסור לחצות קווים אדומים. חציית הקווים האדומים בימים האחרונים על ידי גורמים קיצוניים יש לה מטרה אחת ברורה: להביא במכוון לאנרכיה. אני סמוך ובטוח שרוב עצום של אזרחי ישראל, בין אם הם תומכי הרפורמה או מתנגדיה, מתנגד לקיצוניות הזו ולא יאפשר למדינה להידרדר לאנרכיה. אני קורא לכולם להנמיך את הלהבות ולהיכנס לשיח ענייני. יש לנו מדינה אחת, ויחד נשמור עליה. תודה רבה.